time. רביעי של מבנה, שלישי של מבנה ימני, אתה ממש זנבי, קח בבקשה ימינה באלכסון. שימו לב שהם הביאו ג'ף 17 למיקס. אוקיי, מזכיר לקחת נשימה ארוכה לפני שמשגרים. שים לב מהג'ף, הוא קטלני מאוד. כשמנתקים, תכליתי במהירות אף למטה. הם פרסו יותר רחב מאיתנו, מה אתם אומרים? להמשיך ככה? לא. כבר מאוחר מדי לשנות. אמיר, בוא נשנה טקטיקה. קח אחד נעול על המרכזי ביותר, קח ימינה 90 מעלות ואני שמאלה 90 מעלות. נבוא כגל שני קצת יותר נמוכים. חורים, לקחנו שמאלה וימינה 90 מעלות, נבוא זנביים אליכם בהפרש גדול וננסה לתקוע כמה שיותר. פוק 3 על הקדמי, אף למטה, 30 בצד. אמיר, ממש 90, אל תתבייש. אני לא רוצה לצאת מהמעגל. לא, אנחנו בפנים כבר. ופנימה. אסף. פוקס 3 על זה שבגובה 38 קרנק שמאלה, זה ג'ף 17 כנראה. ויף הגנתי, ויף הגנתי. יש מצב שוויף נקי חוזר פנימה. אמר, יש לך רוב? רוב בצד הימני, לנסות לנצל את זה. נערץ את הגובה 19, עוד שנייה בחליפה. לבוא איתך? לא, אל תבוא איתי, אתה בסדר גמור, אתה בצד עם הרוב. עוד ג'ו. מחורי, נכנסים חמים. בא הפוקס שלו שגנתי. אני מת. גובה 9, כמעט חליפה עם גובה 4, אזור שמאל. כן, נחכה שהוא יתקרב. אחד דיפנסיב. ברי קומיץ. ויף הגנתי דרך הימין לכיוון... מה? לא ידעתי בכלל איפה זה יגיע.
מי תברק? תקשורת. ויף עדיין הגנתי. יאללה, איתי, שמונה, קטן עליך. איזה רע. פייזרוק מתיקים.